אז ערב טוב, יום שלישי, פעמיים כטוב. אנחנו פה בקוסטה ריקה, ואצלנו זה צהרי היום, יום מאוד חם ולח, כאילו יום ממש טרופי כזה, בין גשם לשמש. כל הזמן זה זז כאילו, קצת כזה להביא לכם מהיער המהמם הזה. ומי שלא מכירה, יש פה את תנמיה. מאיה ואני עובדות ביחד כבר המון שנים, ושוזרות ביחד עוד ועוד את העבודה הנשית. חזרנו לפני שבוע וחצי מישראל, היה לנו שם את הריטריט וומן שלנו במדבר, 5 ימים. עבודה מאוד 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 עמוקה של בריאות, התעוררות, העצמה, התפכחות כזאת. הרבה הרבה קליפות נשרו שם, המון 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 קליפות. וזה היה פעם ראשונה שהבאנו את העבודה הזאת לישראל, ואת העבודה הזאת אנחנו גם עושות כאן בקוסטה ריקה בינואר הקרוב. ובעצם מתוך התנועה הזאת של הריטריט וומן, אנחנו ראינו את החשיבות אה, לייצר איזשהו מצע של sisterhood, של ביחד, שהמצע הזה הוא בעצם יכול להתבטא בכל כך הרבה רבדים. זה יכול להיות באמת בריטריטים, וזה יכול להיות בתוכניות אונליין כמו ה-Pure Woman, וזה יכול להיות פשוט בערבים כאלה שאנחנו עוצרות את הכל, מתחברות, עולות ביחד למרחב הזה, ומרגישות רגע לא לבד בתוך כל מה שקורה לנו בחיים, כל אחת במחזור שלה, כל אחד בשלבים שלה, עם האתגרים שלה, והרגע הזה שאנחנו מחזירות איזושהי תשומת לב אלינו, ואל מה שפותח אותנו, ואל מה שמאפשר לנו עוד לגלות את הפוטנציאל שלנו, את הבריאות שלנו, את התודעה הגבוהה שלנו. אז בעצם החלטנו שאנחנו מתחייבות איזשהו קצב של ערבים פתוחים, שהם יהיו נתינה, והם יהיו באמת, יאפשרו לסיסטרהוד הזה, לביחד הנשי שלנו עוד ועוד להשתרש, לא רק בתוך ריטריטים ותוכניות אונליין, אלא פשוט כאיזשהו מקצב קבוע בחיים שלנו. ויש לנו כל כך הרבה על מה לדבר. ואפשר אולי יום אחד נעשה פודקאסט וזה, אבל יש משהו בזה שאנחנו ביחד עוצרות ונכנסות לזום, שאנחנו מאוד מאוד אוהבות את להרגיש את הביחד הזה, כי פודקאסט זה כל אחת שומעת את זה בזמנה, וזה גם בסדר, וזה גם נותן המון ערך, אבל להקדיש את הערב הזה, להקדיש את הזמן הזה, להרגיש את הביחד הזה. אז זה המטרה שלנו. את רוצה להגיד על זה משהו? אמ, קודם כל אגיד היי, וכיף להיות פה, ותודה על לא ההזמנה. שומעים אתכם. לא שומעים לא אתכם. שומעים אותנו טוב? לא. אוי, כן, נדבר קצת יותר חזק, הנה, קירבנו את זה, המחשב. זה מההתחלה היה ככה? אני שומעת מעולה. אוקיי. אוקיי. אז לא, אבל תנסי יש פה, תסתכלי בצ'אט, הרבה לא שומעים אתכם. אולי תשימי אנחנו, אוזניות, מישהי כותבת פה, שומעת מעולה עם אוזניות. אוקיי, אנחנו פותחות את הצ'אט בכל מקרה, אבל אם יש חלק ששומעות וחלק שלא שומעות, אז זה כנראה יותר בעניין של מי שלא שומעת, אבל אנחנו נדבר קצת יותר חזק. תודה. אז להגיד שלום, ושכיף להיות פה, ומי שלא מכירה אותי, אני כמובן ישראלית, חיה בקוסטה ריקה 20 שנה, חברה, אחות, הולכת בדרך עם אמינה המון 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 שנים, והרבה מהדרך שלנו היא מאוד מקבילה. הרבה מהדברים שאנחנו עושות הם מאוד מאוד קרובים ודומים. אה, במקור, בהכשרה שלי, אני באה מהעולם של התרפיה, וגם כל העבודה עם התזונה, הרבה מאוד שנים היא חלק מהעבודה שאני עושה. ויותר ויותר אנחנו שתינו מרגישות ורואות
גם מתוך תהליכי הריפוי שלנו, ומתוך ההבנה שלנו של מה באמת מקורות ההשראה, ההזנה, והמקומות שבהם אנחנו יכולות לפרום את הקשרים הכי עמוקים שבהם אנחנו מצאנו את עצמנו בתוכם, ואנחנו מרגישות ורואות שזה בתוך מפגש נשי. שאולי הקושי הכי גדול והכאב הכי גדול שאנחנו חוות כנשים זה החוויה הזאת שאנחנו מנותקות, מנותקות מעצמנו, מנותקות מהאימא הגדולה, מהטבע, מנותקות אחת מהשנייה, וכן, יש לכולנו חברות ויש משפחה, אבל החוויה הזאת שבה את מה שבאמת, באמת, באמת, בעומק של העומק של העומק, אני אפילו לפעמים לא מצליחה למלל בעצמי, ובטח שלא להנכיח, להביא, לחשוף בתוך מרחב נשי שמהדהד ומרגיש משהו מאוד דומה, הוא הכאב הכי עמוק שאנחנו מרגישות שנשים נושאות. ונשים זה גם אנחנו. ולכן המחויבות המאוד מאוד עמוקה שלנו כלפי עצמנו, ומשם לתוך המקום שאנחנו מרגישות שחלק מתפקידנו בעולם הוא להביא עוד ועוד, זה לייצר את הרשתות האלה, שבהם אנחנו חושפות כל פעם איזה נתח מי אנחנו כנשים, ומה הדברים שאנחנו מסוגלות ורוצות להביא בעולם הזה, ואיפה המקומות שבהם אנחנו מתעננות, מתחבאות, מתבלבלות בדרך. אז באמת הניתוק מול החיבור זה הנקודת מפתח, ותודה על זה. מהמם. אני אשים פה עוד אלמנט אחד שהוא גם מאוד מניע אותנו לעשות את המפגשים הפתוחים האלה ולהביא את זה גם ברובד עקבי לכם, לסיסטרס שלנו, זה את ההשראה. ובחיי יום יום אנחנו מאוד קל לנו להיכנס לאוטומטי, לצריך, והמון פעמים אנחנו גם נורא מתבלבלות בדרך, כי יש כל כך הרבה דברים, ואיך הסיפור הזה של השראה, ואולי אנחנו נקדיש לזה גם לייב אחד שלם, הוא מניע ופותח אותי בכל פעם מחדש לשינוי. כי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברות על ריפוי, כשאנחנו מדברות על העצמה, אנחנו מדברות על שינוי. שינוי בהרבה רבדים. והיום כי חשבנו ככה מה הטופיק שנביא להיום, ועלתה האישה הראויה. ולפני כמה ימים ישבנו בים, ואמרתי לתלמה, יאללה בואי נפתח את השער, בואי נתחיל להרגיש מה הולך להגיע מהשער הזה שהחלטנו לפתוח. ותלמי אומרת, וואו, וואחד שער. ופתאום קלטנו שזה באמת וואחד שער, האישה הראויה. ועל הוואחד שער הזה אנחנו הולכות לדבר היום. ולהעיז להביא את הדברים הגדולים האלה. לפעמים זה יהיו דברים שהם יהיו יותר down to earth, ולפעמים זה יהיו דברים שבאמת מבקשים מאיתנו באמת לחשוב אחרת. אני חושבת שכשאנחנו בראש ובראשונה מבקשות לפתוח את השער של האישה הראויה, זה ההבנה הזאת שהשער הזה הוא במקור שלו ההסכמה לראות אותנו ראויות, לספר את הסיפור החדש ולחשוב אחרת עלינו. אחרת מכל מה שגדלנו עליו, חונכנו עליו, אחרת מהרבה דברים מוסריים אפילו, שחשבנו שהם נכונים, אחרת מהמצפן הפנימי שפיתחתי לעצמי, לחשוב עליי אחרת. ומה זה אומר לחשוב עליי אחרת כשאני שמה את הראויה מול המראה שלי? ועל זה אנחנו הולכות לדבר היום. אולי אני רק אגיד משהו על המילה הזאת, שער, כי מצאנו שזה באמת דרך מדהימה לדבר, והרעיון הוא לא
איזשהו משהו שאני נכנסת, יוצאת בו, זה לא שער פיזי. הכוונה שלנו במילה הזאת זה שזה שער תודעתי. זה באמת משהו שהוא סף, שאנחנו יכולות להיכנס אליו מתוך הסכמה. זה רגעים של ההתרחבות, של איזושהי הבנה כזאת שבה יש חיווט חדש שבו, אוקיי, אני מתרחבת למשהו, אני מקבלת משהו, אני מוכנה להכניס את עצמי באופן אקטיבי לתוך מרחב שבו אני מייצבת את עצמי בצורה אחרת. אז זה שער שהוא של תודעה, והוא משהו שאנחנו יכולות בכל רגע נתון להיכנס אליו. והגישה של היום היא כמו השראה, בוסט, בקשה של כולנו להיות בתוך אוקיי, מה זה דורש? מה עומד ביני לבין ההסכמה לפתוח את השער הזה? ואז להשתמש בזה כמו איזה מצפן, כמו איזה משהו שמזכיר לי, אוקיי, אם אני הולכת את הדרך של האישה הראויה, מה קורה בחיים שלי? מי אני יכולה להיות? אז זה כמו להסכים להביא את האישה הראויה ל... למרכז השולחן. זה רגע להסכים לשים את הפוקוס על האישה הראויה. עכשיו, זה... כל אחת מאיתנו פוגשת אותה ממקום אחר. גם אני יכולה להגיד לכם, שהיא בפוקוס שלי הרבה זמן, וכשכתבתי את החוברת של ה-Pure Woman, שזה היה כבר לפני יותר מ4 שנים, הטקסט הראשון שפתח את החוברת היא על האישה הראויה. ואני עובדת איתה המון, אני קוראת לה המון, אני נפתחת לתודעה של ההמון כבר בצורה ככה עם הרבה פוקוס. ועדיין, ועדיין, זה פשוט לא יאומן עד כמה אני מגלה שקל לי לסגור בפניה את הדלת. קל לי לבחור באישה שמרגישה יותר אשמה, באישה שמרגישה לא מספיק, באישה שמרגישה שאין לה את היכולת. ועד כמה הלימוד הזה להפוך את המבט, לספר את הסיפור החדש של מי אני ולהסכים להיפתח אליו מתוכי, הוא מסע שלוקח. הוא לוקח, אבל הוא גם, בו בזמן אני יכולה גם לראות את התעודה שלו, את השיקופים שלו. אני כבר יותר ויותר מרגישה שהחיים מהדהדים לי חזרה שאני ראויה. אוקיי? אז אני חושבת שבאמת האינדיקציה הראשונה שלנו התבוננות שלנו ביחסים הפנימיים שלנו עם האישה הראויה, זה דרך איך אני זזה בחיים, איך החיים משקפים לי את זה, ומה קורה בשיח הפנימי שלי כשאנחנו שמות את הפוקוס וכשאנחנו מתחילות לדבר את הדברים האלה שאנחנו מדברות אותם פה. וכמו שאת אומרת, זה הפתיחה שלנו של המרחבים האלה, זה לא מתוך מקום ש we have it. יש פה שתי נשים ראויות לחלוטין שמדברות עם העם, ועכשיו אנחנו נספר לכם, זה מתוך חוויה עמוקה של להבין שכשאני ממקמת את עצמי במקום שבו הראויות שלי היא בסימן שאלה, מתוך מקום שבו אני נדרשת להוכיח מי אני, ואנחנו תכף נפתח קצת יותר לעומק את הדבר הזה של כל אחת מאיתנו יש לה את הבאגים האלה של אם רק יהיה לי בן זוג, אני אהיה ראויה. אם רק אני אעשה ככה וככה כסף בבנק, אני אהיה ראויה. אם רק יש לי 3 ילדים וכלב וחתול בחצר, אני ראויה. וכו וכו וכו. וכל הדבר הזה, ואיך אנחנו חיות בתוך סיפור כזה, אין סוף שנים, אוקיי? ההסכמה שלנו להבין שזה סיפור תודעתי, שבו אנחנו מתבקשות להכניס את עצמנו ככה, כמו עכשיו, לתוך מרחב שמזכיר לנו
מזכיר לך, מזכיר לי, מזכיר לכל אחת מאיתנו, מהי העבודה התודעתית העמוקה שאני נדרשת אליה, כדי שבו אני אזוז ממיקום של בו אני צריכה להוכיח משהו, לאני ראויה מעצם הווייתי. ואני חושבת שהרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את זה הכי טוב דרך כשאנחנו רואות בעיניים טובות מישהי שאנחנו מאוד אוהבות. אולי הבת שלנו, אולי אחות קטנה, אולי חברה מאוד קרובה, שבו מצבים שבהם אנחנו רואים מישהי שאנחנו רק יכולים להגיד, יו, את מהממת, את מושלמת מעצם הווייתך. מה שאני רואה עלייך זה שום דבר שבו את נדרשת להוכיח משהו, ואנחנו רואות איך הן לפעמים בתוך לופ כזה, של רק אם אני ארזה 5 קילו אני אהיה ראויה, ורק אם ורק אם ורק אם. ואת אותו מבט חומל, זה אולי אנחנו מתחילות לפתוח עכשיו את היסודות, את המפתחות. אז המפתח הזה של החמלה העצמית, שבו אנחנו הרבה פעמים יכולות לראות את מי שאנחנו אוהבות בעיניים האלה, ולכוון אותם כלפי עצמנו, זה המפתח הראשון. חמלה עצמית עמוקה. אני אגיד לפני החמלה. אוקיי. זה מודעות. זה מה? מודעות. זה ההבנה הזאת שהאישה הראויה היא לא תגיע לחייכן משום גורם חיצוני, מלבד מההסכמה שלכן לשים את עצמכן במקום הזה ולהבין שהוא לא מותנה בדבר. עכשיו, זה משהו שכמו שאתה אמר, יהיה נורא קל לנו להסביר את זה לבת שלנו, אבל לעצמנו יהיה מאוד מאוד קשה לשים את עצמנו במקום הזה. ואני חושבת שהמקומות האלה שאנחנו מתוכנתות כל כך, כל כך, כל כך עמוק להסתכל על עצמנו, להאשים את עצמנו, להיות קורבנות, להרגיש בושה, לפחד מהעוצמה שלנו, זה תכנותים מאוד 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 עמוקים. וכשאני אומרת, אוקיי, יש לי פה איזה משהו שאני מתיישרת עליו, והופכת אותו להיות עוגן מאוד מאוד ברור לאיך שאני תופסת את עצמי, כי זה החוקיות של החיים, אנחנו ראויות מעצם היותנו. אין פה התווכחות. פה אין בכלל על מה להתווכח. זה החוק, חוק הטבע. אנחנו ראויות מעצם היותנו. ראויות להכי טוב, להכי מדהים, להכי פריחה, להכי שפע, להכי עונג, להכי חגיגת החיים. זה מי שאנחנו. וכל דבר אחר הוא תכנות שתכנתו אותנו להפריע לזה. אז אני חושבת שלפני החמלה, כי החמלה תעזור לנו להתמודד כשהדברים האלה עולים ולחזור ולפתוח את הלב שלנו לעצמנו, והיא מאוד מאוד חשובה. אבל לפני זה המודעות הזאת של כאילו, מי אני? מי אני? אני אישה ראויה. ואם זה עוד לא ברור לכם, מה שהייתי רוצה שתעשו, זה שיהיה לכם איזשהו סימבול, איזשהו אומנות, זה יכול להיות ציור, זה יכול להיות פסל, זה יכול להיות איזה כתובת, איזה מילה, ואת הדבר הזה אתם שמים ומקדדות את זה בכל מקום אפשרי. זה יכול להיות בשומר מסך שלכם בטלפון, בתמונה שלכם מול המיטה, על המראה שלכם, על המקרר שלכם, איפה שאתן יכולות שיזכירו לנו מי אנחנו. וכשאנחנו כל הזמן מקבלות את התזכורת הזאת, שאנחנו ראויות מעצם היותנו, ואין דבר שאנחנו צריכות לעשות כדי להרגיש את זה מבחוץ, אז אני מתיישרת שוב ושוב לדבר הזה. עכשיו, כן, יש את המקום הזה שאנחנו לא מרגישות את זה. יופי, יש את התמונה על הקיר, יופי, ומינה אמרה, יופי, יופי, יופי. אני לא מרגישה ראויה. וזה השלב שאנחנו מתחילות לבקש את הכוחות הפנימיים, את האלכימיה הפנימית שאנחנו מסוגלות ליצור, כדי לתת לה שוב ושוב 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 להראות את פניה בפנינו,
עד שהיא כבר פה וזהו, לא שכחנו אותה. ונשכח אותה, ברור, אבל היא יותר ויותר ברורה לנו. אז באמת פה האלמנט הראשון זה החמלה. ולחזור לחמלה זה להסכים לשים את הכל בצד, כשאני אומרת את הכל זה את הראש שלי בצד, ולרדת ללב. ולדעת שהשער לאישה הראויה הוא רק דרך הלב. וכשאני יורדת ללב, וגם פה יש הרבה טכניקות, איך אני יורדת ללב, ואיך אני מתחילה לחזק את המרכז הזה, כי אנחנו הרבה הרבה יותר מדי בראש. וכשאני יורדת ללב, ואני קוראת לאיכות של החמלה הפנימית הזאת, אני חושבת שאנחנו מתחילות להיות דבר ראשון מאוד פגיעות. לפגוש איזה רובד של פגיעות. לא היודעת, הצודקת, השולטת, הנאחזת בכל המבנים שגדלנו עליהם, ויש לי את כל הסיבות למה, ופה פתאום אני כבר לא יודעת, אבל אני מרגישה. וזה השער הראשון. ואולי באמת אם פתחת באמת המקום הזה של ההרגשה, אז לחדד ולהגיד שההרגשה שלנו היא המפתח. כי אנחנו לא מדברות רק על affirmations, רק על איזה, על שאנחנו אומרות לעצמנו איזשהו משפט, ואנחנו חוזרות ואומרות וחוזרות ומשננות אותו, שיש לזה גם משמעות. אבל מה שאנחנו מחפשות זה את התחושה בגוף, כי בסופו של דבר זאת המראה הכי ברורה למה קורה בעולמות מתחת למודעים, אוקיי? בעולמות התת-מודעים שלנו, זה מה שמזין את התחושה שלנו. ולכן האינפורמציה הכי משמעותית שלנו היא איך אני מרגישה בתוך הגוף שלי, איך אני מרגישה בתוך הלב שלי. והיינו רוצות להזמין אתכן לכתוב רגע בצ'אט, מה התחושה בגוף שמתלווה לחוויה של ראויות. ורגע לפני שנעשה את זה, אנחנו נזמין אתכן לדמיין מקום שבו אני הרגשתי ראויה. רגע שבו באמת הרגשתי שעשיתי משהו מדהים. לא יודעת מה. רגע כזה בחיים שבו עמדתי מול אבא שלי ואמרתי לו משהו נורא משמעותי. רגע שבו אספתי את הבן שלי לחיקי והרגשתי שהנוכחות שלי כאימא מזינה משהו נורא משמעותי. רגע שבו הלכתי לבוסית שלי ואמרתי משהו שהרבה זמן היה בלב שלי והצלחתי להוציא אותו בבהירות. רגע שבו עמדתי מול הבן זוג שלי והצלחתי להביא תחושה. כל אחת רגע תנסו לזהות מקום שבו הייתה תחושה של ראויות. הייתה תחושה של ויניקוט קרא לזה good enough. וזה good enough, על זה אנחנו מדברות, אנחנו לא מדברות על להיות הכי טובות בעולם, אנחנו מדברות על worthiness, על מספיק טובה כדי להתנהל בעולם הזה. וברגע שיש לכן את הרגע הזה, תכתבו בצ'אט איך זה הרגיש בגוף. מה היה תחושה בגוף שידעה, שהביאה את הידיעה הזאת של ראויה, כי זה לא מתחיל מפה, זה מתחיל מפה. אז מורינגה כתבה, התרגשות עמוקה מעומק הבטן דרך הגרון ועד דמעות, מדהים. מי עוד יכולה לכתוב? איך זה הרגיש בגוף להיות במקום של אני מרגישה ראויה? הסיפור הזה של לזהות את התחושות גוף שלנו ולחזור בממורי, בזיכרון שלנו לרגע הזה, זה היכולת שלנו להתחיל ללמד את עצמנו את האלכימיה הזאת שאנחנו מדברות עליה. האלכימיה הזאת של, אוקיי, זה הכימיה
שזורמת כשאני בראויות שלי, כשאני מסכימה לשים גבולות, כשאני מסכימה להרגיש, כשאני מסכימה לתת לעצמי מקום. זה הכימיה. וזה נורא, השאלה הזאת היא מפתח מאוד מאוד חשוב, ומה שהייתי רוצה שכל מי שנמצאת פה בשידור, שרגע תסכים לשאול את עצמה את השאלה הזאת, לחפש עמוק עמוק עמוק, לחקור, זה חקירה. המקומות האלה זה חקירה שאני מסכימה להרגיש אותה ולסמן לי את הדרך, לסמן לי את הקידוד הזה, לסמן לי את הכימיה הזאת של איך זה מרגיש בגוף שלנו. רנה, אהובה שלנו, מה כתבת? חיוך, זוהר, מוארת, זקופה, מרכוז, עוגן, שורשים לעוף. הללויה, איזו עוצמה מכל מילה. וואו. איבונה, אתנחתא, הנחת רווחה, לקיחת נשימה. תרגישו את זה, זה הכוח של הביחד. תקשיבו, מה שאנחנו עושות פה, ההדהוד הזה. כי זה כולנו מקדדות את זה, עם כל אחת שמביאה את זה. דנה, ברגעים כאלה אני מרגישה בגוף סוג של ניקיון, שלווה גופנית ונוכחות אמיתית בגוף. תרגישו את זה רגע, תסכימו להרגיש את האיכויות האלה. תביאו את עצמכם פה, תכתבו איך זה אצלכם. תביאו עוד שיקופים טובים למרחב הזה של האישה הראויה. אנחנו נותנות לכם עוד רגע לכתוב. יעל, מדהים שההיזכרות ברגע הזה גרמה לי עכשיו להרגיש הרפיה של הגוף. שמחה שנכנסה אליי מעצם הזיכרון. ממש עפתי והייתי בהיי כשהרגשתי מחוברת לעצמי באותה סיטואציה. ומה שאנחנו לומדות, שאין דבר כזה עבר ועתיד, זה הכל עכשיו. וזה שאני מעלה את הרטט הזה מהזיכרון, זה מזין אותי ברגע הזה. וזה הכוח של התודעה שלנו. זה הכוח שאנחנו לומדות להפעיל בתוכנו כדי לחוות את עצמנו בכל רגע נתון. מבונה, השתאות והשתהות, כמו להקל לרגע, שהגיע הרגע. הללויה. איילת, אושר, התעלות, ריחוף שכזה. אז מה שאני שומעת זה חוויה מאוד עמוקה של התרחבות פנימית, שבו אנחנו, אין פה איזה משהו שהוא זר לנו, או משהו שאנחנו לא מכירות, או מישהו שהיה צריך להגיד לנו משהו כדי שנרגיש את זה, אלא זה הסכמה להיות בתוך איזושהי התרחבות פנימית. ובאמת זה המפתח הזה של הראויות, שבו אנחנו נעות ממקום של הצטמצמות, של הקטנה, של הערך שלי תלוי באיך שאחרים רואים את הערך שלי, תלוי בעיניים זרות, למקום שבו אני נעה מתוך יושרה, מתוך ידיעה פנימית, מתוך תנועה שבה אני ממקמת את עצמי מול מה שאני. ואולי המפתח השני שאנחנו מביאות בו, כשאנחנו ממקמות את עצמנו מול מה שאנחנו, זה שהאישה הראויה היא גם זאתי שמסכימה להכיל את כל הצללים ואת כל האור שלה באותה נשימה. אף אחד מאיתנו לא מושלמת. ושוב, אנחנו לא מחפשות את המקום של המושלמת. וגם ראינו
יש הרבה נשים על המפגש עכשיו, וכמה קשה לנו לכתוב את המקום הזה או להסכים להיות במקום הזה של ההתרחבות. ואם היה לך קשה, ואם היה לך קשה לכתוב, אני, אנחנו רוצות להגיד, את לא לבד. זה בדיוק הסיבה שבה אנחנו נפגשות היום. וחלק מהסיפור זה לקבל את הצללים האלה ולהגיד, אוקיי, האישה הראויה שבי, גם קשה לה להיות במקום שבו היא מנכיחה את עצמה לחלוטין כראויה. ומה הדברים שעומדים ביני לבין להיות ראויה? אולי באמת נדבר קצת על החסמים האלה ומאיפה באנו. כן. אז אתן יודעות, מהרגע שהתחלנו לתפוס את עצמנו, הגענו, אתן יודעות, היינו המלכות, מי לא מכירה את הדבר, את הזיכרונות שלה מהילדות, שאני זוכרת את הבנות שלנו, הן גדלו ביחד, הן היו חוזרות מהגן, מתלבשות בבגדים הכי יפים שלהן, אני הכי יפה בעולם, ופשוט רוקדות ועפות על עצמו, יש לנו סרטונים ואנחנו נקראות מהן. אבל מה שעובר בסרטון זה הזיכרון הזה של כשהיינו בנות 3, היינו ראויות חשבנו באמת שאנחנו הכי יפות בעולם, ויכולנו לרקוד כל אחר הצהריים ולעוף על עצמנו ובאמת להאמין שאנחנו, כי היינו שם. זה הפיוריטי הזה, שאיתה הגענו לעולם, הטוהר הזה והידיעה הזאת של חוקיות הטבע. אין אדם שהוא לא ראוי, אין. וידענו את זה כי כלום לא הפריע לחוקיות הזאת של הטבע. ואז פתאום התחלנו לקבל קידודים חדשים. אם זה מההורים שהרגשנו שלא היינו מספיק טובות, ואם זה מהמורה, ואם זה מהתכנים שהיינו חשופות אליהם, והדבר הזה של את לא טובה, וההשוואתיות, זה הרגע הזה שבו האידנטיטי, הזהות של האני נכנסת, מהפיוריטי הזאת של להיות פשוט divine force למישהי שיש לה זהות, והזהות הזאת היא צריכה להוכיח שהיא טובה, והיא משווה את עצמה כל הזמן למה שקורה. וזה נורא נורא חזק כהורים לראות את זה על הילדים שלנו, אבל לזכור שגם אנחנו היינו שם ברגע הזה שאח או אחות טובה יותר עשו יותר טוב, או מישהו בכיתה הצליח, או מישהו לא בחר אותנו לקבוצה בספורט, או פתאום נורא נורא התלכלכתי והרגשתי בושה מאוד גדולה, וכן הלאה והלאה, אתם יודעים, לייף, כשברגע שירדנו מהלב, מהיוניטי הזה, מהאחדות הזאת, מהחוקיות הברורה הזאת שאני ראויה, לזהות, שבעצם התחילה לקטלג מה נכון ומה לא נכון, לדואליות, להפרדה הזאת, ולהשוואה, שבעצם רצינו להתאים את עצמנו לקריטריונים חיצוניים, שהתחלנו לקבל מהסביבה שלנו. אז אחד המכשולים הכי גדולים לאימבדימנט של הראויה, להסכמה שלנו ללכת את הראויה, את החוקיות הזאת, זה בעצם המבנים החוזים החברתיים. זה הדבר הראשון שיושב שם כמו בלוק כזה שהתחיל להפריד אותנו בזרימה שלנו מהחופש הזה להרגיש את הראויות ולהתנהג ככה ולהרגיש את זה ולזוז ככה בחיים שלנו. כי אם תחשבו רגע, מה האינטרס של החברה? האם חברה רוצה אותנו ראויות, יודעות את ערכנו מעצם הווייתנו, או לא ממש? והקודים שאנחנו חיות בתוכם, והם קודים מאוד מאוד מתחת לפני השטח, אבל הם הקודים שאנחנו נושמות יום ולילה, כדי שנמשיך להיות צרכניות, כדי שיהיה מי ששולט בחברה ומספר לנו
מה אנחנו צריכות ואיך אנחנו צריכות, כדי שנהיה אזרחיות שממשיכות לעבוד את הסיסטם, משאירים אותנו כל הזמן תחת איזשהו תקרה שבה אנחנו מרגישות שהראויות היא צעד אחד קדימה. אם אני רק יהיה לי את האיפור הזה, או אם רק יהיה לי את הדבר הבא, ואם רק ארכוש את זה, או אם רק אעשה, יש כל הזמן הזנה של חוויה שבו אנחנו עוד לא לגמרי שמה. אנחנו בדרך אבל אנחנו לא לגמרי שמה. ואם שנייה נבין את זה, נבין שאנחנו חיות בחברה שהבסיס שלה לא מאפשר לנו להיות ראויות, לא רוצה אותנו ראויות, כי נשים ראויות, גם גברים, כן? אבל אנחנו מדברות כרגע על נשים. נשים ראויות רואות אחרת, חושבות אחרת, יודעות אחרת, הן לא צריכות להצדיק. הן לא צריכות להצדיק. בדיוק. וזה לא משהו יש רצון למערכת לקדד בתוכנו. וזה אומר שאנחנו זזות מול מבנים שהם הרבה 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 יותר גדולים מאיתנו, ולכן אנחנו עובדות עם השער מודעות הזה, כי אנחנו חייבות להבין בתוך מה אנחנו נמצאות, ובתוך איזה הוויה ואיזה רטט שמספר לנו כל הזמן שאנחנו עוד לא לגמרי, יש דברים שאנחנו בסדר בהם, יש דברים שאנחנו התקדמנו בהם, זאת יש לה קריירה אבל אין לה את זה, זאת יש לה ילדים אבל היא עוד לא עושה כסף, כל אחת אבל ההסכמה הכללית בדרך כלל היא להגיד, אני עוד לא לגמרי שם. ואנחנו מבקשות לפתוח את האופציה, להעמיד את עצמנו במקום שבו אנחנו לא משחקות את המשחק הזה, שבו אנחנו רואות דרך המסכים האלה, ומבינות שלסיסטם יש סיפור שהוא מספר כדי לשמור אותנו, כי תמיד יש מישהו אחר שיודע יותר טוב מאיתנו, כי תמיד יש עוד משהו שאנחנו צריכות ללמוד לפני שנוכל להביא את הקול האמיתי שלנו, כי תמיד יש עוד סמלה שאנחנו צריכות לקנות כדי שנוכל להרגיש יפות, וכו' וכו' וכו'. וכשאנחנו רואות דרך השקרים האלה ורואות את זה ביחד בפשטות של כן, זה הסיפור של החברה. עליי האחריות להסכים להזיז את עצמי מהמקום שבו אני משחקת את המשחק הזה, או אני נותנת לבנות שלי ולבנים שלי לשחק את המשחק הזה, למקום שבו, אוקיי, אם אני נותנת לאישה הראויה שבתוכי לדבר, מה היא רואה? למה הגיע הזמן? מה היא מבקשת ממני? מה היא יודעת שאני כבר מסוגלת לו? אני אגיד עוד משהו שאני רואה. לקרוא חזרה לאישה הראויה להנהיג את חיי, או להחזיר אותי לחוקיות הטבע. אנחנו לא פה מדברות על איזה משהו, להשיג משהו שאין. אנחנו מדברות על לחזור. והלחזור הזה הוא לחזור לכוח שלנו. זה להחזיר את הכוח אלינו. כי האישה הראויה היא יודעת את כוחה. simple as that. היא יודעת את כוחה ואת כוח החיים, את החוקיות של החיים. ואנחנו באמת בתוך המבנים והאחוזים החברתיים כל הזמן מונחות לתת את הכוח שלנו החוצה. אנחנו לא מרגישות טוב, אז אנחנו נלך לרופא, ואנחנו צריכות לעשות משהו עם הכספים, אז נלך למומחה, ואנחנו צריכות, אנחנו כל הזמן תלויות כביכול בתנועה שלנו בחיים במבנים חיצוניים. ומה אם נגיד שאנחנו לא תלויות בשום דבר? מה אם נגיד שכל הכוח אצלנו, ואני לא באה מתוך חוסר או מתוך נזקקות לתוך כל המבנים החברתיים. אני באה מתוך רצון לעוד שפע, עונג, חגיגה, למידה, התפתחות, אבל לא בצורך באישורים. וזה הופך את כל מערכת היחסים שלי עם החיים,
עם האנשים, עם החברה, עם כל היחסים שלי, למשהו הרבה יותר מזין, שמאפשר לי באמת להבין מי אני. ושוב, הדבר שאנחנו הכי הכי מפחדות ממנו זה הכוח שלנו, זה באמת למה אנחנו מסוגלות בתוך הראויות הזאת. ואני אגיד לכם, אנחנו מסוגלות להכל, אנחנו מסוגלות להכל, להכל, כי אנחנו מנהיגות ואנחנו חכמות, ויש כל הידע קיים בתוכנו. והוא נפתח מתוך השער הזה, שאני מסכימה להבין את זה, שיש לי, יש לי את כל מה שאני צריכה. זה הראויה. זה טוב לשים לב מה פותח את השער הזה ומה סוגר את השער הזה. כי כמו שאומינה אמרה, זה גם אחרי שנים של עבודה בתוך הדבר הזה, יש רגעים שהוא נסגר, ושוב אנחנו חוזרות למקום הזה של התודעה שמבקשת לפתוח אותו, אוקיי? אז אולי ניקח רגע שבו כל אחת תשים לב, אוקיי? אפשר לחלק את הדף לשתיים, ואפשר לכתוב מה פותח עבורי את השער, ומה סוגר עבורי את השער, אוקיי? ולראות רגע מה עולה. בואו ניקח 2 דקות כאלה שבהם אתן כותבות מה עוזר לכן. קודם כל בואו נתחיל עם מה עוזר לי, אוקיי? תכף אנחנו נדבר עוד על מה סוגר, אבל מה עוזר לי לפתוח בתוכי את האישה הראויה? מה עוזר לי להבין ולהנכיח את עצמי ככזאת שלא צריכה להצדיק, שלא צריכה להוכיח, שלא רואה דרך העיניים של האחרים למה מי את? מה עוזר לי לפתוח את השער הזה? תסכימי רגע לשאול את עצמך את השאלות האלה. מה עוזר לי לא להצטמצם? מה עוזר לי לא לתת את הכוח שלי לאחרים? מה עוזר לי להסתכל עליי בעיניים טובות ולדעת שהחיים למעני ואני ראויה לכל הטוב, ובאתי לפה בשביל הטוב, החגיגה, העונג והשפע של החיים. מה עוזר לי לזה ביום יום? מה פותח בפניי את המקום התודעתי הזה? מה פותח בפניי את ההרגשה הזאת? יופי, ואם אתם יכולות תכתבו בצ'אט, כי אנחנו מזינות אחת את השנייה בדבר הזה. אז רנה כתבה לאכול בריא. אני אקריא? מהמם. ניבין, אמונה, תפילה וגוף בריא. מהמם. אמונה ותפילה זה באמת הדרך המדהימה שלנו, המדהימה שאנחנו גם כל כך כל כך אוהבות, להבין את הביונד הזה שאנחנו, לא רק את האידנטיטי, לא רק את הזהות. יוגה, חיבור לגוף ולנפש, חד משמעית. מנטרה אישית שמנכיחה אותי בכל רגע שבו אני שוכחת להיות בכאן ועכשיו, ממש. כשאני מקשיבה פנימה ופועלת מתוך אינטואיציה ופלואו טבעי, בדיוק, מהמם. להקשיב לקול הפנימי, להטעין את עצמי בטוב, להכין עבורי את האוכל שמזין אותי כל כך. אפרת, כשאני קשובה לעצמי ומשקיעה בעצמי, טבע ירוק לגמרי. הטבע הוא מזכיר מעולה. תכתבו שכל אחת אפילו תכתוב 2 מילים, כי ההסכמה הזאתי להבין מה המפתח שלי, מה המפתח שעוזר לי לפתוח את השער, אין מה לעשות, הוא לא, הוא משהו שאנחנו נולדות עם הידיעה הזאתי, וחלק מהמסע שלנו כבנות אנוש על הכדור הזה, זה שאנחנו במקום של שכחה, ואנחנו מבקשות להיזכר מחדש. ומה שאנחנו כותבות עכשיו זה את המפתחות שעוזרות לנו להיזכר מחדש. בואו נראה עוד כמה מפתחות. לדעת לעצור רגע לנשום. יוגה, מדיטציה, לנשום. אמבטיות עם המלחים המושלמים של אומינה, נכון, ממש. מדיטציה, נשימות, יוגה, תזונה טובה בבוקר, תרגול וחיבור לעצמי ולרוח. אז אנחנו רואות פה איזשהו
איזשהו ככה קו מחבר שמדבר על עצירה, שמדבר על הזנה, שמדבר על נשימה, שמדבר על תנועה. אנחנו רואות שלצאת מהראש עוזר לנו. להתחבר לגוף ולנוכחות עוזר לנו. לעשות משהו טוב עבור עצמנו עוזר לנו. לצאת מהמרוץ עוזר לנו. וכמה מזה יש בחיים שלנו. היא באמת מערכת עצבים שהיא באובר אקטיבציה כל הזמן. מאוד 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 קשה לה לדעת את הערך של עצמה. ותראו, כל המקומות האלה, כל הדברים האלה שכתבתן, זה בעצם תזכורות שבהם אני יוצאת מהמרוץ ועוצרת רגע וממש מכניסה כמעט בכוח את עצמי לא בכוח, סליחה, בהחלטיות, בבחירה, לפעמים זה גם כאילו, אני צריכה את הפוארסה, אני צריכה את אוקיי, עכשיו לפרוס מזרון. אני צריכה להוציא את עצמי מהדבר הדביק הזה שמושך אותי, מושך אותי, מושך אותי כל הזמן, להזין את האחרים ולא אותי. כי זה החיים, וזה קונסטנטלי יקרה. קונסטנטלי. בדיוק, ולכן אנחנו קוראות לזה שער או סף, כי יש את כל הזמן שהמערכת העצבים שלנו היא באובר אקטיבציה, ושיש חברה ומבנים גדולים כאלה שמספרים לנו משהו אחד, ויש את הקולות שאנחנו סוחבות איתנו מהעבר של ההקטנה העצמית, ויש את הפחד הזה שאם אני כן אעז להיות גדולה, אולי אני אאכזב, אולי אני אהיה יותר מדי, אולי אני אאבד את עצמי בתוך זה. ועם כל זה, אנחנו צריכות לעשות איזשהו קאט פנימי, ולמצוא את המפתח, כל אחת, ויש לנו יותר ממפתח אחד, אבל זה באמת בול כמו שכתבתם, לצאת מהראש, להיכנס לתנועה, לבשל לעצמי משהו טוב, לעשות יוגה, לשים לב למקומות שבהם אני יוצרת. לצאת לטבע. לצאת לטבע, ולהביא את עצמי למקום שבו אני בוחרת באופן מודע לעשות צעד ממש פיזי עם הרגליים, או, אבל כן, לפעמים זה ממש, אני בתוך הליכה, זה הרבה פעמים שאני עושה, אני יוצאת עם הכלבים או עושה הליכה בים או איפשהו, אני ממש שמה את עצמי בתוך מקום שבו צעד צעד אני הולכת את האישה הראויה. כל צעד הוא הכנסה של עצמי לתוך המרחב הזה של ראויות. אז בואו נדבר רגע ונשים פה גם בצ'אט את איפה אנחנו לא מאפשרות, שכל אחת תוכל לזהות את הבליינד ספוט שלה רגע ולהביא אותו אל האור, איפה היא חוסמת את התנועה של האישה הראויה בחיים שלה. איפה המקום הזה שהכי קל לה לשחרר את האישה הראויה ולהפוך שוב לקורבנית, לזאת שמתביישת בכוח שלה ונותנת אותו לאחרים, לזאת שמרגישה נורא אשמה כשהיא לוקחת את הזמן הזה. כל אחת עם המקום שלה. כל כך בקלות זה קורה. אז בואו רגע נסכים שנייה להגיד כן. כשאני רואה את הבעל שלי במצב רוח, אני יוצאת מעצמי. כן, כשאני רואה את המינוס בבנק, אני יוצאת מעצמי. כן, כשאני עולה לפקקים, אני מרגישה, כן, אז כל אחד שתתחיל לזהות את המקומות האלה, ושם היא יודעת שהיא מביאה את הפוקוס ואת התשומת לב אפילו עוד יותר לעבודה הפנימית הזאת. מה סוגר את השער שלך? מה סוגר עבורך את השער של האישה הראויה? וכשאנחנו מנכיחות את זה ומסכימות לחשוף את זה, מתחיל השינוי. וברור שיש הרבה דברים, אבל מספיק שתזהי דבר אחד או שתיים, זה כבר יתחיל את הדיאלוג הזה. בעצם כל השיחה הזאת היא בעצם להתחיל להבין עוד ועוד את הדיאלוג ואת הבחירה ואת המודעות ואת היכולת שלנו לעשות, כמו שאמרתי, את האלכימיה הזאת בתוכנו, ובשביל זה אנחנו צריכות לראות what is possible, מה אפשרי, ואיפה אני מחרבת את הדבר הזה שאפשרי. אז בואו תכתבו, מה סוגר עבורך את השער? קורבנות. ביג טיים. התבכיינות. Yes, we know that so well. מקצוי.
ריבוי משימות, אשמה שלוקחת את הזמן כשיש מלא דברים לעשות. כשלא הספקתי להכין את השייק הירוק בבוקר ופתאום זה סוף היום ועומס. כשאני לוקחת על עצמי יותר התחייבויות ממה שאני באמת יכולה בעבודה, מול כסף, הבטחות שמעמיסות עליי. אי עשייה והתנתקות. הייתי מלא זמן מסוכנות, ריצוי, מסכנות וריצוי, והיום נגמר. לקיחת אחריות על אושרם של אחרים, it's huge, huge one, לגמרי, לגמרי. כשאנחנו לוקחות אחריות על אחרים ולא על עצמנו. כן, החיים הפיזיים, איבוד שליטה. כן. מה זאת אומרת החיים הפיזיים? מה המשמעות של זה? תמי, את יכולה לכתוב על זה עוד משהו? חשיבה על מה יהיה בעתיד יותר מדי. ממש, להיות בראש, זה מחשבות שחוזרות על עצמן שקשורות לשיפוט. כן. אנחנו מהדהדות את כולנו. ביקורת. כן, ביקורת it's huge. ממש. אז אנחנו מזמינות אתכן, אם לקחתן דף או רק כתבתן בצ'אט, אבל לקחת את מה שעולה פה, ואתן יכולות להמשיך לזה, ולקדד 3 איכויות שעבורכן סוגרות את השער, ו3 איכויות שעבורכן פותחות את השער. זה ממש טוב שיש לנו את הקידודים הפנימיים האלה, שאנחנו יודעות שאנחנו, אוי, זיהיתי ביקורת, אוי, זיהיתי אשמה, אוי, זיהיתי מקום של ריצוי, ואנחנו מבינות שהדבר האוטומטי הבא שיקרה מזה, זה שהשער של האישה הראויה ייסגר. ולעומת זאת שאנחנו מקדדות את הדברים שפותחים עבורנו את השער, או שעוזרים לנו לעשות את המעבר לתוך השער הזה, זה איזושהי הסכמה להיות יותר בדברים האלה. אז זה משהו שאנחנו מזמינות אתכן, כל אחת עם עצמה, לקחת ולהוציא 3 דברים שסוגרים עבורכם את השער, ו3 דברים שפותחים עבורכם את השער. כן, קחו את הרגע הזה, כי זה הכלים שאנחנו מתחילות לאסוף למסע של ההתפתחות האישית שלנו. ההתפתחות האישית שלנו היא לא אברקדברה, כן? היא גם, אנחנו מאוד אוהבות אברקדברה, אבל היא צריכה להיות מעוגנת בדרך, ב-walk the talk שלנו, בחיווטים החדשים שאנחנו מייצרות, כדי שנוכל לגלות את האברקדברה שאנחנו. ואנחנו צריכות מפתחות פנימיים לחזור אליהם. אנחנו צריכות קודים לחזור אליהם. כמו שאמרתי, התמונה הזאת שמסמלת את הראויה, לשים אותה בכל מקום. 3 מילים האלה, הזיהוי המיידי והכלים המיידיים להפוך את זה. ככל שיהיה לנו יותר את הדברים האלה, יהיה לנו יותר קל. ועם זה היינו רוצות שתצאו מפה. 3 מילים שסוגרות, 3 מילים שפותחות. ואנחנו רואות עוד, תמי, הבנתי עכשיו, הכוונה של בחיים הפיזיים, זה שאת מתנתקת מהחיבור למדריכי הרוח. מקסים. מקסים. אוקיי, אני חושבת שאנחנו נניח את זה פה היום, את הדבר הזה, וכן נגיד שהסירקולציה הזאת שאנחנו פותחות פה במפגשים, היא גם לעורר בכן את האפשרות שלכן להעמיק. והאפשרות להעמיק זה תמיד ההזמנה שאנחנו נבוא איתה, כי תמיד יש עוד. להעיז להגיד מגיע לי, ואני רוצה, ואני מוכנה, והדרך לעולם לא נגמרת, והנה עוד שלב בדרך. זה כאן ועכשיו. אז אני אגיד שהדבר הזה של לבוא לקוסטה ריקה ולעצור את החיים שלכם לשבוע, יכול להיות דבר מאוד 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 משנה חיים. הדבר הזה של להגיד, איך אני פוגשת את עצמי מחוץ למוכר והידוע,
בתוך מרחב שמאפשר לי לערבב את כל הקלפים של הזהות שלי, ולראות מה יש שם ועם מה אני רוצה לצאת להמשך חיי. וזו העבודה שאנחנו עושות פה ב10 לינואר, ברטריט שלנו. והדבר הזה של להפוך את זה מחלום למציאות, זה תכלס רק להגיד כן. אני זוכרת ששנים, שנים, שנים חלמתי לנסוע לאיזה מקום בברזיל, ואז איזה יום אחד אמרתי, יאללה, אני נוסעת לסדנה הזאת שהייתה במקום הזה בברזיל, ואמרתי, 20 שנה אני חולמת להגיע למקום הזה, ובסוף זה רק היה ההחלטה הזאת, פשוט להגיע לשם, והנה זה קרה. וזה היה mind blowing בשבילי. אז אני רוצה לשים את זה פה, אולי ההחלטה הזאת להגיע עוד חודש לקוסטה ריקה, לשבוע, יכולה להיות available בשבילכם. מה שאנחנו עושות ביחד כל הזמן, וזו הסיבה שאנחנו מנסות להיות כמה שיותר ביחד, וזו הסיבה שאנחנו קוראות ביחד, ושאומינה היא יכולה לעשות וובינר כזה לבד גם, right? אבל ביחד זה הסיפור. כי שוב, אם אנחנו מסתכלות על המסע שלנו כנשמה פה בעולם, ועם זה שנולדנו עם הידיעה הפנימית העמוקה של הכל, ואיך השכבות והמסכות וההרחקות קרו באופן טבעי, זה מה שקורה בחיים. המשימה העמוקה שלנו היא היזכרות, והיזכרות קורית בתוך מרחבים של השראה והרשאה. שאנחנו מרשות אחת לשנייה, רואות אחת לשנייה ואומרות, את הגדולה שאת, בך, אני אותך תומכת, ושאנחנו מקבלות השראה אחת מהשנייה. אז באמת אפשר בככה, אבל כשאנחנו מזיזות את עצמנו מהמוכר ומהידוע, ונוסעות לצד השני של העולם, ונשים שהיו בריטריט הזה, ואפילו פה במרחב הזה יש נשים שהיו בריטריט, מספרות, והיום בבוקר קיבלתי עוד טלפון ממישהי שהייתה באחד הריטריט הקודמים שלנו, ואמרה, לא, זה לא יומן, אני עדיין הולכת עם ההדהוד של מה שפתחתי שם, של מה שראיתי שם. אני רואה איך זה משפיע על היחסים שלי עם אמא שלי, אני רואה איך זה משפיע על היחסים שלי עם הבת שלי, אני רואה מה אני מסכימה היום לקחת על עצמי יותר, שלא הסכמתי עד לפני. זה בעצם ההזמנה, להזיז את עצמנו מהמוכר והידוע, לערבב את הכל, להסכים לעשות עבודה עמוקה, שהיא גם רגשית, אבל היא גם פיזית, כי בסופו של דבר זה קורה כאן, ולמקם את עצמנו בצורה חדשה בחיים האלה. אז אנחנו נשים לכם את הלינק, וגם נשלח לכם מחר את ההקלטה למי שלא הייתה, ואם אתם רוצות להעביר אותה לעוד נשים שנראה לכם שהריטריט הזה יכול להתאים להם, וכל התכנים שאני ותנמיה מביאות. אנחנו כאן, אנחנו רוצות לייצר את הביחד הזה באמת באמת כדרך. אני גם אגיד שבסוף ינואר אנחנו נצא עם הפיור וומן של 10 ימים אונליין, וזה גם עוד דרך שלנו להתחבר ולעבור את העוד רובד של למידה והתעצמות ואיזון וכל הדבר המדהים שהתוכנית הזאת מביאה. וזהו, אני חושבת להפעם. אנחנו ניפגש פה עוד שבועיים, אנחנו הולכות לפתוח עוד שער, אני עוד לא אספר מהו. תעקבו אחרינו ותצטרפו אלינו ותספרו לחברות שלכם, ובואו נגדל בעוצמה שלנו, בהדהוד הזה, בשיקוף המהמם הזה. רוצה להגיד תודה לשובל שמחזיקה את כל הדבר הזה מאחורי הקלעים, וזוכרת לשלוח לכולכם את ההזמנות בזמן ולהיות פה. תודה שובי, ושיהיה לכולכם ערב מקסים וכל כך הרבה אהבה, כל כך הרבה ידיעת הראויה שאתן, מתוך הראויות שאנחנו. תודה אהובות, ובאמת ההזמנה היא לקחת את הדבר הזה כמו מצפן, להכניס אותו לתוככן וללכת עכשיו עם הראויה שבי
מבקשת, הראויה שבי יודעת, הראויה שבי רואה, הראויה שבי שומעת, הראויה שבי אומרת, הראויה שבי מסכימה, ופשוט לקחת אותה כמשהו שמנחה את הדרך שלכם, ולהיות סקרנית מה היא מבקשת לפתוח עבורנו. איזה כיף. תודה, אהובות. מדהים. ניפגש בקרוב. זה כיף. להתראות.